קדימה, קדימה, תזיז את הרגליים, זה לא כזה קשה. זה לא כזה קשה. אז קדימה בוא צריך מלחמה. קדימה בוא צריך מלחמה. קדימה בוא צריך גבינה צהובה עם הרבה תוספות. אנשים כבר אמרו לי שכיף בתחתונים וכל אחד רוצה, אבל אף אחד לא יכול. כל אחד רוצה קצת הכי גדול בעולם, אבל אף אחד לא יכול. איזה בעיה נפתרה. אז זו שאלה שאני שומר בסוד כבר כמה שנים, או אפילו עוד. כולם רוצים לדעת מה התשובה, אך אני עונה להם בתשובה מסריחה כמו מה אוכל הגזר, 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 מה אוכל הגזר. אף אחד לא ידע את התשובה. מה אוכל הגזר, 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 מה אוכל הגזר. אף אחד לא ידע את התשובה. מה אוכל הגזר, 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 מה אוכל הגזר. אף אחד לא ידע את התשובה. בואו, אז אם אתה מנסה אפילו פרא פלטיפוס יכול לחיות יותר מכל טיפוס שירצה, כי זה לא טיפוס שאפשר לרדת בחזרה ואז לעלות עוד שוב. כן, בחיים האמיתיים זה עץ פיקוס. כל אחד רוצה, כל אחד יכול, אז צריך רק פיקוס וקצת להגביר, וכל אחד יוכל לתפוס את הסוס, וכולם בחגיגה רוצים לדעת את התשובה של החיים הנודדים. איזה אנשים שפרי הפלטיפוס, איזה מין טיפוס יכול לדעת את התשובה של החגיגה הגדולה ביותר. מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר. אף אחד לא ידע את התשובה. מה אוכל מה אוכל הגזר. יו, יש לי עוד שורות קטנה ואני אגיד, כולם יגידו לאיפה עולה, לאן יעקיב. אז קדימה בוא נגיע לך שורה. קדימה פרא פלטיפוס ניסה לחפש את הגזר אבל הוא לא אהב אותו. הוא ניסה לחפש אותו בכל מקום אבל הוא לא יכל למצוא. כל אחד ענה לשאלה. אז מה אם בכל מקום יש תשובה לסוף? אז מה אם אי אפשר לתת לו? אבל יש לי רק שאלה אחת לתשובה הגדולה שלי. מה אוכל הגזר, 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 מה אוכל הגזר. אפילו פלטיפוס לא הצליח למצוא את זה. מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר, מה אוכל הגזר.